אחד לפחות. אבל כולם בטלפון. טוב, כל הטלפונים הניידים אליי. חג אחד מחוץ לטלפונים, מה קרה? נו, כמו פעם, טלפונים. מה? שכחנו איך לדבר? נעמי, איך בחטיבה? כיף. היא התקבלה למגמת תיאטרון. הופה. וואו. יותר מעניין הציונים שלה. אוי, שקט אותנו. הם עושים עכשיו איזו הצגה מהתנ"ך, משהו מהמם. אמא, ספר כבר לקומו? כן, מאמי. נראה לי יכול לעשות לך טוב תיאטרון. כן, כאילו הדמות שלי עכשיו היא על... שטויות. היא יכולה ללכת למגמה פרקטית, כמו מדעי המחשב. למה ראש בקיר, דוד? נראה לי אפתח אותה קצת. שירה, אולי תספר קצת לנעמי על המגמת פיזיקה שלך. איזה מהמם. בחרת לבד ככה ללכת בדרך של אבא? זה הולך בדרך של ויקי. סליחה. עם גישה כזאת, סוף תשני במקומנו בספה היום. כדאי ללכת עם ראש פתוח לתיכון. זה אחלה נקודות לאוניברסיטה, שתדעי לך. דווקא נשמע טוב מגמת תיאטרון. טוב, די עם דיבורים. קדימה, לאפיקומן. ריקי! בוא חמוד, בוא לחפש את האפיקומן, יש היום פרס משהו. אולי יש לו כמו יין, אני יודעת לחפש. דימה. מה אביתר? ככה אתם נותנים לשיר לשתות? תשאל, לא תתגנב מאחורי הגב שלי. זה מה שכולם עושים, לא? מה שאנחנו עשינו, דוד. שירה מצא אותו. יואו! איזה אלופה. את רואה? שאת רוצה הכי טובה שיש. דוד, תמזוג לה קצת יין. חיים. תמזוג גם קצת לנעמי. בוא נקפח אותה. מה יש לך? זה הכי טבעי. זה דוחה. הלוואי עליי מורה פרטי כזה. טוב, נו בסדר, הבנו, תסגרי את זה. הנה. עכשיו את יכולה לומר שראית פורנו אמיתי. ועוד זה פורנו רך. תודה. אחרי התיקון. קחי כבר. נו יאללה, בחני, תורך. אף פעם לא היה לי חבר. את אמיתית? כאילו, ההורים שלי לא מסכימים לי, יש מישהו שהציע לי חברות. מה זה הציע לי חברות? נעמי, את בחטיבה, זה דיבור שלי יסודי.
אז איך נהיים ביחד? לא יודעת, כי זה לא ככה בהחלטה של יום. מתחילים בלהיות עם מישהו במסיבה, ואז זה כזה זורם. אתה יודע? מה, וכאילו ההורים שלכם מסכימים לך לצאת למסיבות עם בנים? עכשיו שלי לא נכנסתי למסיבה יד ביד. אבל אנחנו באמצע משחק, את לא רוצה לשתות? כן, ברור. אז אף פעם לא שלחתי תמונות שלי למישהו. באיזה קטע? כאילו לא יודעת אם זה נחשב, כי בחזייה כן, פשוט לא רומן לגמרי. כן, יזענית שכל, למי שלחת? סתם, למישהו באומיגל, לשנייה. אני לא מאמינה לך. הוא נשבע להם, חבר מהבית ספר. תוכיחי. נו, תורידי. אבל הם כולם גדולים. נו, בדיוק. דברים אמיתיים נדלקים ממך, תהני מזה. מה זה פיפי? שוב, מה זה? זה בן 60. שתוכה שימות. אתה עשי את זה יותר טוב? הלכת לישון קצת מאוחר אתמול, אה? כן. לא, כאילו סתם כואב לי הראש. וואי. כל הידיים שלך ירקות. זה נכון. אולי אני אחזור לישון. אין לי כוח לעוד ארוחה. זה לא יפה, מאמי. אני לא רעבה. גם את לא ישנת כל הלילה? מה, הדבקתן אחת את השנייה? השתפלנו אחת לשנייה כל הלילה. מה את עושה? זה צחוק. זה לא מצחיק. אחר כך את אומרת שמתייחסים אלייך כמו ילדה קטנה. זה התנהגות של ילדה קטנה. זה הגמילה מהטלפון, עושה אותי משוגעת. לא, אבל אולי תחזיר לי אותו. עשינו בונדינג, נכון, עמי? מה? כדי להסתמס עם הילד הזה? לא לרדוף אחרייך. תאמיני לי, הרבה יותר מושך ככה. הרבה יותר. הכל בסדר שם בנות? כן, אמא, הכל טוב. הכל לא להחזיר לי את הטלפון. מי זה הילד הזה? חבר שלי. חבר?
זה עוד חברי יש. מה זה? מה קרה לך? מה זה? אתה מודע לזה שהבת שלך שתתה אתמול בלילה? מה? מה ששמעת. היא והבת-דודה המתוקה שלה היו גמורות עכשיו במטבח. חושבות שאני לא קולטת. תקשיב, אתה חייב להגיד לו משהו. איזה שתו, שרון? מה בראש שלך שתו? הם עדיין ילדות. כן, ילדות? מי נותן לילדה שלו בכלל להתלבש ככה? ככה היא הולכת לידו בבית, הם צודקים? זה בכוונה. הוא נותן לו, הוא משחרר לה בכוונה. הילדה הזאת עושה לו את המוות, שרון. זה לא אשמתו. הוא אבא מושלם, באמת, יש לי הכל. זאת אני שמחפש בלגן. אולי זה משעמום. עזבי אותם, הם סתם דפוקים. אני דפוקה, אבל לא הבנת. אני אביא לך מגבת. איזה אידיוט אתה. כמה אתה מפחד להגיד עליו מילה רעה? אפשר לחשוב מה יקרה לך. טוב, די, שרון, טוב? טוב, תהיה בטוח שאם אתה תמשיך להצדיק אותו ככה, תהיה בדיוק כמוה. אולי אפילו יותר גרוע. כי אבא שלנו שם עליה. השתגעת? מה את עושה? למה? מה הבעיה? שימי על עצמך משהו ותעופי מפה מיד. דוד, תירגע. מיד תעופי מפה. דוד! די, עזוב אותה. מפגרת, אל תזיזי אותי, זה עוד יצא עקום. מה זה? לב, עוד שנייה תראי כשאני אסיים. לב? יש לך פיגור קעקוע. נו, איך יצא? נדיר, לא? כן, נדיר. רוצה לגעת? וואי, ממש סליחה. סתם, זה היה בצחוק, אני בקושי הרגשתי את האצבע שלך. רוצה שאני אעשה לך גם? נו, ראית שזה שטויות, נהיה תאומות. אם ההורים שלי יגלו, הם יהרגו אותי. ואותך. באמת אכפת לך מה הם חושבים? איך את יודעת לעשות את זה בכלל? טוב. נעמי בלי חקירות. היי. מוכנה? אאו! נו, אל תהיה ילדה קטנה. זה כואב! בסדר, שנייה זה נגמר, תתגברי. לא! מה תפוקה? כבר התחלנו. לא, אני לא יכולה. מה? איך את עושה את זה בכלל? את משוגעת. סבבה. מה סבבה? צודקת. מפגרת שאני חשבתי שאני יכולה בכלל להתייחס אלייך כמו חברה בגיל שלי. מבגרת ושקרנית, אמרת שזה לא יכאב. זה לא הולך לרדת. זה חייב לרדת, שירה, תעזרי לי. אפשר לבכות כמו תינוקת, כולה נקודה. מה כולה נקודה? מאמה, יאללה, כל אחד תרודף את החיים, ירערת על החיים שלי. איך הסכמתי לזה בכלל? ההורים שלי הרגו אותי. אני כבר עם ההורים המאפנים שלך, אני לא יכולה לשמוע את זה יותר. תסתמי את! הם לא מאפנים, וחבל שלא הקשבתי למה שהם אמרו עליך, כי הכל נכון. ולא הייתי תקועה עכשיו במצב הזה.
רק רציתי להגיד לכם לילה טוב. אולי תישארו גם הלילה. נוכל מחר ללכת לטייל. אולי לאיזה נחל. מותק, שירה חייבת לחזור הביתה לסיים את כל העבודות של החופש. נכון, שירה? גם לי יש עבודות לחופש. נוכל לעשות ביחד, ככה נהיים כזאת, בלי שההורים יפריעו לנו. די, נגמרה המסיבה, אנשים רוצים לחזור לשגרה. אבל למה? אנחנו לא בשגרה, אנחנו בחופש. אני מבין שנהניתם ואני שמח על זה. אנחנו נעשה את זה שוב, אני מבטיח. בסדר? נו יאללה, מאמי, בוא ניסע כבר, יש מלא פקקים. כן, כן. דוד. שירה, הייתי חייבים לצאת. אני עכשיו מביאה עלייך פטריר. איזה פתטי. טוב, יאללה, צילי וגילי, זה לא חתונה טורקית עכשיו. יאללה.